קלוד הוסט. יפה, לא מכיר. שיתפתי מסך? כן? כן. אתה שלחת לי את זה. כן? זה לא מה שאני חיפשתי במקור. הוא נותן לך שרת אחד והוסט אחד בחינם. וממש כאילו אתה בשרת עובד, וואו, איזה יופי. ומה, אתה כאילו מחבר אותו ל-AI שלך? לא, פשוט רצתי עם מה שיש לו, הוא רץ על אופוס. אתה יכול לבחור פה. הוא נותן לך אופוס בחינם? כן. הוא לא ביקש ממני פעם אחת לשלם, ולא הגבלתי, כאילו, אף פעם לא עצר אותי כי הוא אמר אין טוקנים או משהו. חזק. אוקיי, בוא נעשה סטאר. יפה, זה כבר משהו אחר לגמרי ממה שהיה מקודם. כן. קודם כל, לפי הגרפיקה, אני לא יודע מה האופוס שם, אבל כנראה האופוס הוא האורקסטרייטור, כי זה לא גרפיקה של אופוס. יכול להיות שאני טועה. יש לינק לדבר הזה? אני אתן לך את הלינק שלי, כן. לא, אני רוצה לשים אותו בתיאור של הסרטון. אתה יכול גם להפעיל מראה, לראות מה יש מאחוריך. נכון, כי אתם יורים אחד על השני. אתה יכול להחליף. איזה מקסחת דשא. כן, כאילו המנוע על פול כל הזמן. מצוין. טוב, פה אתה לא מגיע לאף אחד, אז אתה לא יורה באף אחד, ואף אחד לא יורה בך. אני מקום רביעי מתוך 8. אתה רואה מצד ימין למעלה, יש את המפה, יש מפה, זה נראה כמו פרח. שומעים את היריות, יפה. לא, זה בסדר, תשאיר, היריות לא דרמטי. אבל מה קורה נניח אם אתה קופץ באוויר? איך קופצים? כאילו יש פה מסלול, אם אתה יורד מהמסלול, מה קורה? אתה לא יכול לרדת מהמסלול. סתם נתקע? יש גבול. כן, עשיתי לו שיהיה לו גבול, אחרת כל שנייה היו נופלים. אבל עשיתי שאם שתי מכוניות מתנגשות, אז שהם יעצרו, כאילו שיתחילו מההתחלה מאיפה שהם נעצרו, ואם לאחד מהם יש מגן, אז הוא מסוגל לדחוף את השני, והוא לא נפגע. יפה. נראה לי שהשלבים יותר מדי ארוכים. אני ביקשתי ממנו להכפיל את האורך, כי בהתחלה זה ממש קצר, ועכשיו הוא ממש ארוך. אני חושב שהבעיה היא לא שהוא ארוך, אלא שכאילו אין מה לעשות בדרך, אתה מבין? כן. אולי שיהיה עוד שחקנים, אולי שיהיה עוד אתגרים. הנה השחקנים האחרים. כן, כאילו או שיהיה עוד שחקנים, או שיהיה עוד אתגרים, או שיהיה עוד איזשהו אירועים. הנה, היה פה עוד אחד. אתה מבין מה אני אומר? אבל יפה מאוד, באמת יפה מאוד. אבל העיקר זה ההתנסות, אתה פתאום סוף סוף מתנסה בדברים, אני נהנה לראות אותך. כן, כן, זה התקדמות מהמשחק הקודם. כן. אבל אני מבין שפה אפשר גם לבנות אפליקציות ווב, לא רק משחקים. כבר בנית אפליקציות, בסדר, ברור, נו מה, המשחק שלך הוא אפליקציית ווב בסופו של יום. נכון, נכון.